שדרות רוטשילד 16,948 מכריזים על מדינת ישראל. תל אביב שדרות רוטשילד 2011 מתכוונים להכריז שוב הפעם על הדבר הזה. כל הדברים, כל הרעיונות שהמדינה הזאת מושתתת עליהם כבר הופיעו במגילת העצמאות. זה היה כלול מראש, ואנחנו אוהבים הכל כלול, כי העם הזה יודע מה הוא רוצה, הוא יודע מה מגיע לו. מתוך מגילת העצמאות, שירו איתנו. פתאום קם אדם בבוקר הוא מרגיש, פתאום קם אדם בבוקר הוא מרגיש, פתאום קם אדם בבוקר הוא מרגיש, כי הוא רב. העלייה היהודית ובכלל תשקוד על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה. תהיה מושתתה על יסודות החירות, הצדק, השלום, לאור חזונם של נביאי ישראל. תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני בלי הבדל דת, גזע, מין לכל האזרחים. תבטיח חופש דת, מצפון, לשון, חינוך, תרבות. בקיצור, חופש! פתאום קם אדם בבוקר הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת, הוא כל המפגש בדרכו קורא ושלום. ותמיד רלוונטי, מושיטים יד שלום ושכנות טובה לכל המדינות השכנות ועמיהן, וקוראים להם לשיתוף פעולה ועזרה הדדית עם העם העברי העצמאי בארצו. זה מה שנקרא שלום. פתאום קם אדם בבוקר הוא מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת, הוא כל המפגש בדרכו קורא ושלום. איתכם. פתאום קם שלום!